בוקר טוב לכולם, אנחנו מאוד שמחים להיות פה בטבריה, הגענו עם צוות מורחב עם משרד הפנים. בלי טקסים מיוחדים יצא הבוקר טבריה לדרך חדשה. אני לא רוצה לעסוק בעבר, אני רוצה לדבר רק על העתיד. טבריה היא עיר חשובה, אחת מהערים החשובות ביותר בצפון, ומוטלת עלינו אחריות מאוד מאוד כבדה במשרד פנים, לחלץ את העגלה מהבוץ. לאחר יותר משנה שבה ראש העיר רון קובי לא הצליח להקים קואליציה ולהעביר את תקציב העירייה, חתם אתמול בגץ את כהונתו והחליט להותיר את החלטת שר הפנים אריה דרעי על כנה. קובי הודח. הבוחרים שלפני שנה וקצת בחרו ברון קובי, קיבלו היום פקידים של אריה דרעי. ומי זה יושב ראש הוועדה הקרואה? הבן משפחה של הקרוב של אריה דרעי. אני לא שתול של אף אחד, אני עובד מקצועי בשירות המדינה, אני לא מזוהה מפלגת ש"ס, אריה דרעי מינה אותי מתוך אמון ביכולת שלי להביא פה לשינוי. אני לא הייתי מעורב בשום שלב בהליך ההדחה של רון קובי. אחריות כבדה מוטלת על כתפיו של האיש הזה, מוני מעתוק, סמנכ"ל משרד הפנים. הוא ינהל את העיר בשלוש השנים הבאות, רק אז יוחלט אם לקיים בחירות. אגב, בשתי מערכות הבחירות הבאות, ראש העיר המודח לא יוכל להתמודד, כך לשון החוק. אני מתרגש, רבותיי. כל כך חיכנו ליום הזה, רבותיי. אנחנו צריכים גם לשקם את עבודת העירייה, גם לבצע פרויקטים משמעותיים בעיר, וגם להביא לפיוס בין התושבים. זו המזרקה המפורסמת. אין ספק שהמזרקה הזו למעשה, מה שהיא הפסיקה לפעול, אז כל הטיילת הזאת פשוט הולכה והגדה את הצביון שלה. לפקידים שינהלו את העיר ממתינה עבודה רבה, ממדרכות שבורות וניקיון ועד לבעיות פרט של כמעט 50 אלף התושבים שמקווים שהעיר תעלה על דרך המלך, לפחות כמו המפלס שמוסיף לטפס.